של... חברים, רבותיי חברי הממשלה, אני שמח מאוד שהמליאה הופכת להיות הישיבת מרכז הממשלה, אבל... בבקשה. רגעים אחרונים, למה שיענו, אולי עוד כמה חודשים תהיה פה ממשלה אחרת. אמן. רכבת הבחירות כבר יצאה לדרך, ובשבוע הבא צפויה הכנסת ה-18 להתפזר. אם הכנסת לא יכולה להכריע בשאלות יסודיות, היא צריכה ללכת לבחירות. אז הכנסת הבאה תכריע. היא תהיה מחויבת להכריע, היא חייבת. יושב ראש הכנסת העריך היום כי הצעות החוק הפרטיות לפיזור הכנסת, וגם ההצעה שהגיש היום יושב ראש הקואליציה אלקין בשם הליכוד, יעלו להצבעה טרומית כבר ביום שני הקרוב. ביום שלישי תאשר ועדת הכנסת את ההצעות בקריאה ראשונה, אחר הצהריים הן תאושרנה במליאה, וביום רביעי בקריאה שנייה ושלישית. האם אתם מכירים בעולם הדמוקרטי מקום שבו האופוזיציה נאבקת כדי לדחות את הבחירות? כי אני רואה, איך אתם מתרוצצים? אני, כל אחד פה בבניין, רואה מה קורה. איך אתם נאבקים לדחות את הבחירות אחרי חגי תשרי, חצי שנה מערכת בחירות? המחזה המדהים שבו דווקא האופוזיציה עושה ככל שביכולתה כדי לדחות עד כמה שניתן את הבחירות היה אמנם אפיזודה יוצא דופן, אבל הניסיונות הללו לא ממש צלחו. לקראת הצהריים הושגה הסכמה סופית אחרי שסיעת ש"ס התרצתה, והתאריך שנקבע, הארבעה בספטמבר. אתם לוקחים את כל עם ישראל לבחירות, לעלויות כלכליות, אתם מצפצפים על תהליכים פרלמנטריים שהתחילו בצדק לעשות כאן. למה? כי ביבי נתניהו, ראש הממשלה, פוחד שמה ליברמן ישיג אותו, והוא זה היה הראשון שיחיז על בחירות. אתה רוצה שאני אסייע לך טיפה? שם זו הבעיה. אני מציע שנעשה הצבעה חשאית, שבוע הבא, מי בעד הקדמת הבחירות? 118 חברי כנסת יצביעו נגד הקדמת הבחירות. כמו בקדימה, גם הסיעות החרדיות רצו למתוח עוד קצת את חבל הזמן. היום בצהריים עוד נפגשו יושב ראש ש"ס אלי ישי ויושב ראש קדימה שאול מופז כדי לדון בתאריך בחירות מאוחר ככל האפשר. בסוף אמנם הושגה תמיכתם של כ-60 חברי כנסת בנוגע לתאריך שנקבע, אבל זה לא שינה את האווירה הלוחמנית במליאה. מי שמתנה כסף לתינוק במעון יום על זה ששני ההורים שלו קיבלו ג'וב ומיצוג כושר הסתכרות, הוא אדם שפל. הוא אנטי דמוקרט. הוא נגד השוויון. הוא לא אנושי. ועדת טרכטנברג כן חשבו שהמיצוג כושר הסתכרות הוא קריטריון חשוב. וזה ששר הטיאס הביר את זה במנהל, לא הכניס את זה, מעלה עוד שאלה. ואני לא הכנסתי שום מילה, מי שפל, מי לא שפל. בכל מקרה, ביום ראשון יודיע ראש הממשלה בקולו שלו בוועידת הליכוד על תאריך הבחירות הסופי, ואחד הכנסים הקצרים ביותר בתולדות המדינה יגיע לסיומו. עונת הקמפיינים תיפתח באופן רשמי.